שלום, כאן לירן רונן מיעדים סוכנות לביטוח. תודה שחזרתם אלינו. היום אנחנו הולכים לדבר על ביטוח מערכות סולריות. עם פתיחת משק האנרגיה לציבור רחב בישראל, נערכנו לתת פתרון ביטוחי בנושא. תחום זה מורכב ומחייב התמחות ספציפית. יש 3 סוגים של ביטוח מערכות סולריות. ביטוח ראשון זה ביטוח מערכות סולריות המתממשקות למערכת החשמל הארצית. הסוג השני זה ביטוח קבלנים למתקינים של מערכות סולריות, שבעצם מכסים את הצד ג', את חבות המעבידים, את שווי הפרויקט, תכנון לקוי, עבודה לקויה. הסוג השלישי זה ביטוח לרוכשי מערכות פוטו-וולטאיות ביתיות. צריך לקחת בחשבון שהמערכות הסולריות הם גורם משיכה לגנבים ופורעי חוק. יש דיווחים רבים לחברות הביטוח על גנבות מערכות וחלקי מתכת. עלות הביטוח מתגמדת לעומת הנזק שעלול להיגרם למערכת סולרית. אז אם אתם רוצים לפנות אלינו ויש לכם שאלות, הקליקו על הלינק שמתחת לסרטון. תודה ולהתראות.